אחד הדברים המרתקים בסייגון היא העובדה שהעיר כולה יושבת על המים. אנחנו הישראלים, שכל כך חרדים לכל טיפה, לא מסוגלים להבין את זה. סייגון יושבת על נהר סייגון, שמתחבר לנהר הכי מפורסם בווייטנאם, המקונג. לחיות על המים זה לחצות את הרחוב בסירות קטנות, זה לסחור על הנהר, זה לחיות בבית על כלונסאות, שלפעמים בתקופת המונסון, מי הנהר מגיעים לעשות ספונג'ה בבית. למעשה הנהר בסייגון הוא האימא של החיים. הווייטנאמים מבשלים ואוכלים ברחוב, ואפילו עושים בו דברים אינטימיים למדי, כמו לחפוף ראש או מניקור פדיקור. הכל חשוף, הכל פתוח ואין מחיצה בין התייר למקומי. אתה יכול להתענג על המראות ופשוט להיות חלק מהם. השוק המרכזי הוא שוק בינתן, שנמצא ממש במרכז העיר ולא תפספסו אותו. לא רק שיש בו את כל החיקויים הכי זולים במזרח ומזכרות לתיירים, הוא גם שוק של דוכני אוכל מהיפים בסייגון. בצד האחורי שלו יש שוק פירות ששווה מאוד לראות, כי הם לא מוכרים לחך הישראלי. אחד השווקים המעניינים ביותר הוא שוק הדגים ופירות הים על שפת נהר סייגון.